שלום לכם, ערב טוב. אנחנו פותחים באזהרה חריגה שמפרסמת שגרירות ארצות הברית בישראל לאזרחים האמריקנים השוהים כאן. חשש לירי טילים על ישראל ללא אזהרה מוקדמת. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אזהרה חריגה, אבל זה בהמשך לחיסול של סולימני. נכון, אבל צריך לקחת אותה בחשבון בצורה מאוד מוגבלת. האזהרה מדברת בצורה כללית שבעקבות המתח שנמצא במזרח התיכון, עלול להיות מצב שבו יירו טילים לעבר גם מדינת ישראל ללא אזהרה מוקדמת, או ללא התראה מוקדמת. אבל זה לא דבר חדש, שבכל רגע ורגע, גם כאשר ישנם אירועים אחרים. כלומר, במערכת הביטחון לא לוקחים את זה בצורה רצינית, אם נאמר את האמת, השגרה נמשכת, כל מערכות הצבא, כל המערכות של פיקוד העורף ממשיכות כסדרן, כל ההנחיות, דיברתי הערב הזה עם כל גורמי הביטחון, כולל אלה שיצאו לפני כמה וכמה דקות מישיבת הקבינט, כולם הסכימו בצורה ברורה שהאזהרה הזאת לקחו אותה בצורה קיצונית אולי אתרים, אבל השורה התחתונה שלה אפשר להמשיך להיות רגועים. טוב, ואחרי כל מה שאמרת, ישיבת הקבינט שהזכרת קודם נקבעה בעקבות החיסול של סולימני, והמסר שיוצא משם? שכל ראשי מערכת הביטחון שדיברו שם בפתח הישיבה, גם הרמטכ"ל, גם ראש אמ"ן, גם השרים ששמעו את כל הדברים, יוצאים משם בתחושה אחת שישראל היא לא במקום הראשון, בוודאי לא. ראש הממשלה בפתח הדברים מדבר לשרים ואומר להם, ארצות הברית היא זו שתקפה, ארצות הברית היא זו שחיסלה, אנחנו לא מעורבים, לכן בוא נשאיר את עצמנו מחוץ לתמונה הזאת, וזאת גם הדעה. בשורה התחתונה, הסיכוי לתגובה איראנית נגד ישראל נמוך, זה מה שיוצא מהקבינט. זאת הבשורה, ולכן גם אני אומר שוב, בשביל לאזהרה האמריקאית. האזהרה האמריקאית היא כללית, כל האזרחים האמריקנים שנמצאים, תיזהרו, תשמעו. אם אתם שומעים שישנה הסלמה, אז תשמרו לכם יותר. טוב, ובכל זאת, הערכה שנתית שמפרסם היום המכון למחקרי ביטחון לאומי, ה-NSS, הערכה שמוגשת היום גם לנשיא המדינה, קושרת בין האירוע הזה של חיסול סולימני למה שאנחנו הולכים לראות כאן במזרח התיכון בשנה הקרובה. נכון, זאת למעשה הערכה שכבר כמה וכמה שבועות מדברים עליה. אגב, יש לומר שכל הערכה הזאת תוכננה עם עוד מועד. כבר מלכתחילה היה מדובר שבשישה בינואר הם יפגשו עם נשיא המדינה. הם התקנו אותה קצת ביומיים האחרונים, אבל לא כמו שהצבא עשה. למשל, הצבא, שהוא הגורם הרלוונטי, הוא המעריך הלאומי, ראש אמ"ן הוא המעריך הלאומי. ברגע שהוא היה מוסר את הדברים הזה, כולל גם דוחות הרבה מאוד מסווגים וחסויים. זה מכון מחקר אזרחי. נכון, מכון מחקר אזרחי, קצת גם על רקע פוליטי. שלוש נקודות הוא שם לו לדגש. הנקודה הראשונה, שהבעיה המרכזית, כפי שאנחנו מדברים עליה כל הזמן, היא הצפון. מלחמת הצפון הראשונה, שכוללת את חיזבאללה, את סוריה, את עיראק וחלקים מהאזור הנוסף. חזית משולבת. נכון, הנקודה השנייה זה פרויקט הדילים המדויקים, והנקודה השלישית היא הנושא של עזה עם דגש על החמאס. מה ההמלצות שלהם? בראש ובראשונה, מה שהרמטכ"ל עשה לפני שבועיים בצורה הכי יפה שיש, דיברנו על כך שנינו, לומר לעם היושב בציון, דעו לכם, המלחמה הבאה תהיה קשה, תהיה סבוכה, יהיו הרבה נפגעים כאן, אנחנו אמנם נקה באויב, אבל זה יהיה לכם קשה, לכן אנחנו ממליצים, אומרים ראשי המכון, להגיד את זה לעם בצורה מפורשת, זה לא הולך להיות קל ונעים. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה. תודה.